התחלתי ללמוד בגיל 12, עשיתי המון הפסקות, היה לי רומן, הולך וחוזר, אבל אז החלטתי שאני חוזרת בגיל 37, ומוצאת לי מורה ורוכשת לי פסנתר, התחייבות אמיתית. קודם כל אני יוצאת בהתעלות נפש, אני מחכה לשיעור. אני מאוד אוהבת שאני מגלה דברים חדשים, כמו למשל זה שאני למשל מנגנת עם אנשים בצוותא, זה דבר שאף פעם לא חוויתי אותו, ואז אני צריכה לא לאבד את הקול שלי ביחד עם הקול שלהם, או לא להרוס להם. זה כאילו משהו חדש שאף פעם לא היה לי. לפעמים מתחילים את השיעור באילתור, שזה דבר שהוא היה לי מאוד שונה, ללכת אל הלא נודע בעצם, ואז גם לגלות כל מיני דברים או כל מיני קסמים. אני חושבת שהפסנתר הכניס לחיים שלי בעיקר השתקפות של עצמי, הוא ממש ראי לחיים, ואתה פוגש את עצמך כשאתה מול הפסנתר. זה הדבר הכי גדול שיש.